קיבלנו קריאה ראשונה. כל זה קורה בתוך שטח פרטי, לגמרי. שטח המריבה הוא בין המאחז די יונתן לבין הכפר מחמס על השטח הזה. הווידאו הזה הוא בפער הווידאו הכי מסובך שעשיתי עד עכשיו. אני גם הולך להסביר לכם למה עוד שנייה. מצד אחד יש לו בחור בשם אלישע ירד, והוא הקמב"ץ של נוער הגבעות, ככה הוא נקרא. תחתיו יש עשרות מאחזים עם נערי גבעות שהם ברובם קטינים. מהצד השני יש ארגוני זכויות אדם, רב אריק אשרמן, ואני מקווה שבסרטון הזה אני אצליח להעביר לכם את הבסיס של מה קורה בכפר מחמס, איזשהו אבן בוחן לאיך זה נראה שם. זה רק נקודה אחת מתוך עשרות נקודות שבהם הדבר הזה מתרחש. אחד, כי פעילי זכויות האדם פוחדים להצטלם. 2, נערי הגבעות הם קטינים. אני לא מרגיש בנוח לצלם קטינים, לא משנה מה הסיטואציה. דבר שלישי, התושבים פוחדים להצטלם. הם מפחדים שיסמנו אותם, הם גם מפחדים שהצבא יזהה אותם, הם מפחדים הרבה דברים בכללי, הם חיים בפחד. דבר נוסף, חלק מהאזור המדובר הוא שטח צבאי סגור. הסיבה שהוא שטח צבאי סגור זה כי הצבא מנסה בעצם למנוע את החזרה של נערי הגבעות פנימה. האם הוא אוכף את זה? זה סיפור אחר. אזור מאוד מאוד מתוח, צפונית לירושלים, צפון מזרחית, ומזרחית לרמאללה, אני יודע שכתוב פה צפון מערבית, צפון מזרחית, נמצא מזרחית לרמאללה, מזרחית לכביש 60, הכפר מוחמס או מחמס, כפר עמיד, לא יודע אם אתם רואים בתמונה, אבל יש שם בתים יפים, בתי מידות, חלק ניכר מהתושבים מחזיקים באזרחות אמריקאית, בנוסף לתושבות הפלסטינית שלהם. הכפר עצמו מוקף בקרקעות חקלאיות, האדמה הזאת שייכת למשפחה הזאת, האדמה הזאת שייכת למשפחה הזאת, הכפר עצמו בשטח B, אפשר לראות אותו פה במפה, שטח B. מה שמסומן באדום, אפשר לראות, זה אדמה פרטית בטאבו. הקניין של הקרקע, לפחות במרחב הזה, הוא ברור. זה המאחז שדה יונתן. המאחז שדה יונתן יושב על אדמה פרטית בטאבו, לכן הוא גם פונה מעל 12 פעמים, זה לא מנע מהם להקים אותו שוב. שטח המריבה הוא בין המאחז שדה יונתן לבין הכפר מחמס על השטח הזה. אפשר לראות פה את השטח של מחמס, שטח פרטי, אדמה פרטית בטאבו של מחמס. בתוך השטח הזה גרים בדואים שהם מחזיקים את האדמה עבור התושבים. 2 משפחות בדואיות יושבות שם במשך עשרות שנים. עד לא מזמן היו שם גם את הנשים שלהם ואת הצאן שלהם, והם קיימו חיים של כפר בדואי רגיל. זה הפך להיות שדה קרב. המשפחות הבינו שהם מפחדים על אנשים והם מפחדים על הצאן. מאחז די יונתן, אני אוסיף את הלינק למטה שתראו, הם מבחינתם נמצאים בשטח, שומרים את האדמה בידיים יהודיות. העובדה שמדובר בקרקע פרטית בטאבו פחות חשובה בסדר עדיפות של הסיפור שלהם, וזה חלק מהסיפור שאנחנו נמצאים בו. מה זה אומר? שיש את המאחז ויש את הכפר ויש את השטח של המריבה. אז קודם כל זה אומר, זה ריטואל שב-6 בבוקר וב-6 בערב, שאלה השעות שיוצאים עם הצאן, הצאן של מאחז די יונתן יוצא יחד עם נער גבעות או כמה נערי גבעות, חוצים את הכביש ונכנסים לתוך השטח של הכפר הבדואי. ולא רק שהם נכנסים לתוך השטח, אתם יכולים לראות איפה החץ מסתיים, וזה חשוב, כי החץ לא מסתיים כאן בשטח החקלאי, אלא הם נכנסים לתוך הבתים שלהם, לתוך החצרות שלהם, וממש כמו שתראו בתמונות, הצאן שלהם אוכל את הצמחים בגינה של הבדואים, כאילו זה רמת השגת גבול. אני חושב שמי שהוא באמת אדם ישר, הוא לא יכחיש את זה, כאילו זה השיטה שבה גורמים לאנשים לרצות לעזוב, נכנס לך לתוך החצר ומשפיל אותך. שוב, אני לא שם פה שיפוט מוסרי, אני רק מסביר את השיטה. בשעות היום והלילה הם נכנסים עם רכבים, אפשר לראות כאן בן אדם עומד על הרכב מאחורה, ועוד בן אדם כאן, יש פה עוד רכב שלא רואים, נכנסים בבוקר ובלילה לתוך הכפר, מצפצפים, עושים בלגן, מפחידים, מסתובבים מסביב, עוד שיטה של הפחדה. בנוסף יש את השיטות קשות ויותר אלימות. אחד, הם גונבים צאן. אני לא אומר את זה בקלות דעת, קשה לי באמת לומר את זה, אבל האמת היא שגונבים צאן. ואיך הם עושים את זה? תתארו לכם שהכפר הבדואי היה משאיר את הצאן ואת הנשים שלו בפנים. מה שקורה, הם בעצם נכנסים עם הצאן שלהם, נערי הגבעות, לתוך הכפר, ושהם יוצאים החוצה, הם לוקחים עוד 6 כבשים מהבדואי פנימה לתוך העדר שלהם. זה אופציה אחת. וגם זה לא סוד שהדבר הזה קורה הרבה. יש הפעלת אלימות, אוקיי, מושג חשוב,
האלימות בדרך כלל מופעלת מתחת לסף של החטיבה היהודית בשב"כ. זה אחד הדברים המעניינים שלמדתי. מה זאת אומרת? בגלל שהמשטרה והצבא הם אלה שמטפלים בכל פשע שנקרא מתחת לרף של החטיבה היהודית בשב"כ, נוער הגבעות מרגיש יותר בנוח לעשות את זה. הוא יודע שהמשטרה והצבא, האכיפה שלהם תהיה מאוד מאוד קלה. אם הם הורגים ערבי, כמו שקרה בכפר דומא, במקרה הזה של רצח, החטיבה היהודית בשב"כ נכנסת לפעולה. זה גם אחת הסיבות, יש לא מעט בקשות לבטל את החטיבה היהודית בשב"כ, ובעיניי זאת תהיה מה שנקרא בחייה רצינית, כי אז גם הדבר הזה כבר לא יהיה עליו איום. יש קבוצות יותר רדיקליות בתוך נוער הגבעות, שהן עושות את הפעולות שהן מעל הסף של החטיבה היהודית בשב"כ. כל מיני מקומות סביב שמות שאני אפילו מפחד לומר את השם שלהם, שידוע שהם גם יכולים לרצוח, הם גם יכולים להצית בית של מישהו בעודו שם, כן? הם ממש יכולים לעשות טרור ברמה הגבוהה ביותר, אבל רובם מעדיפים לא לעשות את זה, כי הם יודעים שברגע שעושים את זה, אני מקווה שגם מוסרית מעדיפים שלא לעשות את זה, אבל אנחנו רואים שמוסרית אין בעיה לגנוב וכולי, אבל הם יודעים שאם יעשו את זה, החטיבה היהודית בשב"כ תתערב, ולכן זה איזשהו סף. כל מה שאני אגיד לא מספיק, צריך להיות שם ולראות בעיניים, בשביל אפילו להתחיל להבין כמה זה מתוחכם ורב שכבתי. עד שלא הייתי שם וראיתי בעיניים, ואני הייתי שם רק 3 ימים, יש שם אנשים שמבלים שם הרבה יותר, לא התחלתי להבין מה זה הפרויקט הזה. אז למה הדבר הזה בעצם, תראו איך אדמת המדינה היא מוקפת בים של אדמות פרטיות של ערבים. למה? זאת אומרת, השטח הזה, למה הוא שייך לערבים ולא לנו? וכמו שרואים בסרטון של שדה יונתן, כתוב, כשאנחנו נמצאים בשטח עם העדר, השטח נשאר בידיים יהודיות. אממה, יש פה 3 שאלות שבעיניי צריכות לעניין כל בן אדם בישראל. בסדר? לא משנה מאיזה מחנה הוא. השאלה הראשונה היא השאלה המוסרית. הרצחת וגם ירשת. סיפור מספר על המלך אחאב, שרצה לקבל את השדה של נבות, הכרם. אחאב, מלך חזק, רצה את הכרם היפה שלו, וניסה להפעיל את כוחו כדי לקבל אותו, ונבות אמר לא רוצה, זה השטח שלי, אני לא מוכן למכור לך אותו. לא מוכן למכור לך אותו. אשתו של אחאב עשתה מהלכים והפלילה את נבות, בעצם בפשע שהוא לא ביצע, ובצורה הזאת גרמה להשתלטות על השטח של נבות. חסכתי ממכם גם איך אחת השיטות של נערי הגבעות זה לגרום למשטרה ולצבא לעצור את התושבים שיושבים שם, וגם את הפעילי זכויות אדם שמנסים למנוע את זה, ובמובן הזה מעשיהם דומים מאוד, לפחות בעיניי, במה שאני מבין, למעשה איזבל בהקשר הזה, ובא אליהו הנביא ואומר, הרצחת וגם ירשת? זאת אומרת, מה האופן שבו אנחנו מתמודדים עם הקושי שהאדמה הזאת לא שייכת לנו? למה כאן זה לא הסיפור? ומה קורה כשמתנגדים לקניית האדמה? אם הם לא מוכנים למכור, אז מגרשים בכוח בן אדם מהמקום ששילם, הוא שילם כסף מלא על האדמה הזאת. אתה מגרש אותו בכוח? שאלה מוסרית, שאני חושב היא חשובה לכל בן אדם בישראל. שאלה שנייה, שאלה מדינית. מה משמעות החוק במדינת ישראל, אם מי שמפר אותו מקורב לשלטון? זאת אומרת, יש חוק. החוק אומר שאדמה פרטית בטאבו צריכה לקבל הגנה מבעל הכוח, כן? זה חוק שקיים בכל חברה בעולם, זה מה שמפריד הרבה פעמים חברות מתורבתות מלא מתורבתות. יש חוק, החוק נועד להגן על כל מיני נורמות שמאפשרות לנו לחיות כמו בני אדם. אם מי שמקורב לשלטון יכול להפר את החוק ולא עושים עם זה שום דבר בגלל שהוא מקורב למי שנמצא בשלטון, האם זה מחזק אותנו מדינית או מחליש אותנו מדינית? שאלה שצריכה לעניין כל בן אדם בישראל. שאלה שלישית, השאלה הארגונית. אם הצבא הגדיר שטח צבאי סגור בשביל לממש את אחריותו, אבל השטח הזה נכנסים אליו שוב ושוב אנשים שבעצם מפרים את השטח הזה, ועושים את זה מה שנקרא בעזות מצח, האם אין פה איזושהי סכנה לזה שהצבא לא עושה את מה שנדרש ממנו ברמת האמת? האם אפשר לסמוך על ארגון שלא עומד במילה של עצמו? אני חושב שאלה שאלות חשובות, אלה לא שאלות שנוגעות רק לצד אחד, אלה שאלות שנוגעות לכל הצדדים, ואלה השאלות שיצאתי מהם מהמסע הזה, וכאן הסרטון הסתיים. אני מקווה שמצאתם בזה משהו מעניין, אני אשמח לשמוע כל דבר
חכם שיש לכם לומר על זה, גם בפרטי, גם איפה שאתם רוצים. כאן יש איזשהו ציור של כרם נבות, שהוא לא כך רחוק מאיך שנראה בפזורה. זהו, ברכה והצלחה.